יש בעיה קטנה, שהיא בסך הכל בעיה קטנה, שצריך לפתור אותה ביחד, זה הכל. לניר, שהוא בדרך כלל תלמיד מצוין, התחילו קצת בעיות חברתיות. קודם כל, למה את מתכוונת שאת אומרת בעיות חברתיות? שנייה רגע. אל תגידי שנייה. בוא ננסה לשמור על איזושהי תרבות דיבור, או סגנון מסוים שלא... סגנון. את מדברת איתי על סגנון? לא, אז בוא... איזה בעיות בדיוק? אני לא יודעת, וזה מה שאני... את לא יודעת? את רומזת. את רומזת, לא, אני מקשיב למה שאת אומרת, את לא מקשיבה לי. לדעתי הבעיה החברתית היא את. את מבינה? תסתכלי עליי! ניר, זה בסדר, חמוד. את רואה מה את עושה לי? תסתמי את הפה שלך. מי את? אני... איך היה בבית ספר היום? מה למדת?